I tried so hard and got so far.
עכשיו, זה לא יכול להיות מה שקורה פה, זה לא יכול להיות.
those that work forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces draw the same that burn crosses. Killing in the name of. Killing in the name of. Now you do what they told ya. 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 And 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 now you do what they told ya. Don't to die, I just don't fight. איך להרוג עכשיו? איך נופים? בלי ידיים. נופים בלי ידיים. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Oh.
kushi kushi yo kushi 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 yo kushi kushi yo kushi kushi yo kushi kushi mi lo yada shelkha no hayakda yo kushi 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 yo kushi kushi yo kushi ma baya אתה תקשור בבוקסון, משמינה. שחר רץ על המסלול, הוא הגיע לפנייה הישם, אני אראה לכם מאחורה עם השני צמיגים, ופתאום בא לו חתולה, אז הוא לא יודע מה לעשות. הוא נתן ברקס, ועשה מיה, חתולה. בונה, זה לא ההוא ממוטו? כן, כן, זה ממוטו. איזה קטע, בונה. גם ההוא ממוטו, זה גם, אח של ירון זנינגר, זה חיים זנדברג. שולטים על הרחוב יו קושי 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 יו קושי קושי יו קושי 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 יו קושי קושי יו קושי קושי יו קושי קושי מי לא ידע שלחיים לא היה אקדח יו קושי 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 יו קושי קושי יו קושי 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 יו קושי קושי יו קושי קושי יו קושי קושי מי לא ידע שלחיים לא היה אקדח יו קושי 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 יו קושי קושי יו קושי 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 יו קושי קושי
What's up, mama? You want right now? Question, hold on.
רוצה מפתח סגור מתוק? כן. כן? וואו. עמוד. דניאל, אתה צריך עזרה עם העבודה? דניאל. מה? מה אמרת? איך, איך? תעשה עכשיו עם המברג. עם המברג. כן. הוא עושה כיוון בורים. הוא עושה כיוון אישיסטה. רגע, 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 הנה, זה מקוון, זה מקוון, עזוב, עזוב, מספיק, מספיק. הנה, דניאל, זהו. לא יותר מידה. עכשיו את העין השנייה, בדיוק. העין השנייה. תראה, תראה מה. עורך דין בישראל. או, רואה? או, נכנס, יופי. יופי. יש, יש, הנה, בום! איזה יופי, יאללה. יא אנימל. איזה תרנגולת. דני? כן, בתיק שלי. איך? אתה יודע מה, אשכרה בא לי סיגריה עכשיו, תאמין. לי יש פה את התיק ATM היחיד, אני חושב. מה אתה מתלהב? יש לי באוטו את התיק ATM, מה? ותכף דק משלך. יאללה, אני מעל. בואנה, אני צריך צמיג אחורי עוד שני סשנים. נגמר הצמיג אחורי, כבר אין כסף לצמיגים. אין כסף לצמיגים, אין. כך תראה לו את התמונות. הנה, פה רואים את פי. זה התמונות של שחר. פה רואים אותי נוגע עם הרגלית ברצפה. מיסטר טל ביטון. פה כפיר עם רגליות ברצפה, ופה דני אנגלברג, דניאל, סליחה, דניאל אנגלברג נוסע וכמעט נופל, פה אני נופל, כן. זה תמונות של ביטון המלך, טוב שהוא לא שבר את המצלמה כי התעצבן שזה לא יצא. אתם רואים, זה יצא קצת חשוב. Bones sinking like stones, all that we fall for. Homes, places we've grown, all of us are done.